עכשיו נעלי אור במחירי תחתית. ככה זה כשמביאים נעליים מסין שעשויות מאור כלבים. חדש על המדפים, שניצל לילדים, עשוי מאפרוח מעובד גנטית שדחפנו לו ים זרזי גדילה ואנטיביוטיקה. אל תעברו למזון צמחי, כי אז תפסיקו להיות חולים ולא נוכל למכור לכם תרופות. חברת טרויזר, עושים אתכם חולים, באהבה. מבחר בשרים לא קשרים. שבקושי, תווה עכשיו, סוגים סוכרים בפריז. אל תבנו על זה שיתחילו להגיד לכם את האמת בפרסומות. אתם יכולים לבנות על זה שאנחנו נעשה את זה. פרויקט עולים על התדר של ויגן אקטיב. תעזרו לזה לקרות. חפשו אותנו בויגן אקטיב.